תודה רבה על ההזמנה לבוא ולדבר כאן היום, למרות שאני רחוק מכאן, 300 קילומטרים מהים האדום. אני אדבר על החזון לשימור מפרץ אילת. בגדול, משבר האקלים העולמי פוגע בהרבה מאוד מערכות אקולוגיות ימיות, כולל שוניות אלמוגים. שוניות רבות ברחבי העולם נפגעות כתוצאה משינויים אקלימיים שגורמים לסופות שמכות קשה מאוד בשוניות וממש שוברות אותן, עלייה בטמפרטורה שגורמת להפצה יותר מהירה של מחלות אלמוגים, ואולי הגרוע מכל הלבנת אלמוגים שהיא גם כן תלויה טמפרטורה. אפשר לראות בצורה ברורה על הגרפים האלה כיצד אחוז הכיסוי של אלמוגים יורד בצורה כל כך משמעותית בים הקריבי ובשונית המחסום הגדולה באוסטרליה. אירועי הלבנת אלמוגים שפוגעים כל כך קשה בכל כך הרבה שוניות בעולם החלו להיות מתועדים עוד בתחילת המאה הקודמת, אבל עם הזמן מה שקורה זה שהתדירות שלהם עולה בצורה מאוד מאוד משמעותית, הסקאלה המרחבית שלהם הופכת להיות סקאלה הרבה יותר רחבה, סקאלה עולמית, והעוצמה שלהם הרבה יותר גדולה. אתם יכולים לראות כאן דוגמה של אמריקן סמואה, כיצד אירוע כזה מתגלגל, השונית פה בריאה בדצמבר 2014, חודשיים עוברים והשונית לגמרי גוססת כתוצאה מהלבנת אלמוגים, ולא עוברת חצי שנה וכבר השונית מתה לחלוטין ללא יכולת לחזור לקדמותה, מכיוון שהמקום הזה גם סובל מדייג יתר ואין את הדגים הצמחוניים שבעצם מרסנים את פריחות האצות שאנחנו רואים כאן. שונית המחסום הגדולה, אולי השונית האיקונית ביותר והמפורסמת בעולם, 2300 קילומטרים של שונית, נפגעה בצורה מאוד משמעותית ב-2016, האירוע הזה פגע במרכזה ובצפונה, הוא התגלגל אל תוך 2017 ופגע במרכזה, ולא עברו 3 שנים, ועוד אירוע פוגע בחלק המרכזי והדרומי שלה, כלומר, הפגיעה היא באמת פגיעה מאוד מאוד קשה, כאשר ב-2016-2017, שונית המחסום הגדולה איבדה כ-50% מהאלמוגים שלה, ופרופסור טרי יוז מג'יימס קוק יוניברסיטי מתאר את זה בסקרים שהוא ערך, כטרגדיה שממש התרחשה לו מול העיניים, תוך זמן יחסית די קצר. אבל לא באתי לדבר כאן על שוניות העולם, אלא להציג לכם את שוניות מפרץ אילת ואת הייחודיות שלהן, והייחודיות שלנו היא בין היתר כך שאלמוגי מפרץ אילת עמידים יותר בפני התחממות מי הים, וזה באמת דבר שהוא מאוד חשוב וצריך לקחת את זה בחשבון. וב-2013 פורסם המאמר הזה, Coral Reef Refuge in the Red Sea, על ידי חוקרים ישראלים, הים האדום מפלט עולמי לשוניות אלמוגים, כאשר הוא מסביר בעצם את המנגנון של הסלקציה שקורה כאן בדרום הים האדום, שם הטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, כך שאלמוגים שנכנסים אל תוך הים האדום עוברים סלקציה לאלמוגים שעמידים בטמפרטורות גבוהות, ולא רק שהם עמידים ועוברים את הסלקציה כל כך נוקשה הזו, הם גם עולים צפונה לאזור מפרץ אילת, שם הטמפרטורות נמוכות יותר, ולכן יש איזשהו באפר הגנה לאלמוגים האלה, ואם אנחנו מסתכלים על נתוני תוכנית הניטור הלאומית של מפרץ אילת, אם מקודם הראיתי לכם גרפים של התרסקות של המערכות האקולוגיות, פה אנחנו רואים דווקא מצב יציב ואפילו עלייה קטנה לאורך כמעט 20 שנות ניטור. בהחלט זה חדשה טובה, וזה בעצם הופך את מפרץ אילת על שוניות האלמוגים שנמצאות בו כמפרץ בעל חשיבות לא רק לאומית לכלכלת אילת ומדינת ישראל, אלא חשיבות בינלאומית, ועבורנו כמובן שיש כאן הזדמנות נדירה להצליח להגן על בתי גידול ערכיים מאוד שנעלמים ברוב העולם. אבל לא לעולם חוסן. ישראל, יחד עם מדינות המפרץ, מפרץ אילת, עלולות לאבד את היתרון וההזדמנות הנדירה שיש לה להגן על שוניות אלמוגים, מכיוון שבגלל כמה סיבות עיקריות. אולי סיבה מאוד משמעותית, התחממות מי הים, שנמדד במפרץ אילת, היא מהירה מאוד. אמנם אנחנו האזור הקריר ביותר בים האדום, אבל קצב ההתחממות הוא הגבוה ביותר ועומד על כ-4 מעלות צלזיוס במאה שנה, זה מהר, מהר מאוד, בטח בשביל שוניות אלמוגים. דבר נוסף, מפרץ אילת, בעיקר צפונו, נתון להרבה מאוד גורמי הפרעה וגורמי איום מאוד מאוד משמעותיים, כמו למשל זיהום אור, כמו שדרו עירה, אנחנו מהשוניות המזוהמות ביותר בעולם מבחינת זיהום אור, דייג ופגיעה בערכי טבע מוגנים, אתם רואים כאן בתאי, ערך טבע מוגן ונדיר שנלכד ברשת דייגים, זיהום ביולוגי ונוטריאנטים שמוזרמים עם תמלחות לים, במקרה הזה דרך תעלת הכינרת, וכמובן האיום שהולך וגובר מתכנון פיתוח החקלאות הימית באזור, שעלול להגביר את הסיפור הזה. כל הנושא של שינוע דלקים ושמנים דרך מפרץ אילת, בהחלט זה איום מאוד משמעותי על המערכת האקולוגית.
פלסטיק ופסולת מוצקה, וכמובן דבר מאוד משמעותי זה תשתיות, בינוי והרס בתי גידול ותוכניות גרנדיוזיות, למשל למלון תת ימי או נמל תעלה בהקשר של הרכבת לאילת. לא מזמן קצת פורסם הנושא הזה של זיהום אור, דרך מכתב של 250 חוקרים שמתריעים על הפגיעה שעלולה להיגרם בעקבות בניית הטיילת בקרבת הים. כמובן שהפגיעה היא לא רק מכך שבונים טיילת והיא עלולה לזהם את הים באור, כי זה ממש צמוד לשוניות אלמוגים שנמצאות כאן בים, אלא כתוצאה מהבנייה עצמה והתשתית, הבטון שנבנית ממש על חוף הים, ובאמת חבל שבמקום חוף שהוא משאב כל כך יקר במפרץ אילת, אנחנו רואים בסוף בטון על חוף הים. מסמך המדיניות שערכנו במהלך השלוש שנים האחרונות מתייחס להרבה מאוד מהאיומים האלה שהזכרתי, ויש לו נספחים שהם בעצם מסמכים מנחים כיצד לנהוג, כיצד למזער את גורמי האיום האלה, כגון הנחיות לגבי איך להעיר נכון מבלי לזהם את הסביבה, איך לתחזק ולפתח נכון את החופים מבלי לפגוע בסביבה, כמובן התייחסות לאיום הדלק ולבינוי וכו' וכו'. דבר נוסף, נכון להיום רק כ5% מהמים הריבוניים מוגנים, ויש ייצוגיות נמוכה מאוד לבתי גידול ולמינים ערכיים וחשובים, אם זה מרבדי עשב הים בחוף הצפוני של אילת, שהם חשובים בפני עצמם, אבל גם מהווים בית להרבה מאוד מינים, חלקם מינים נדירים כמו הבתאים. האוכלוסייה האחרונה של סרטני החולון בארץ, חולון ים סופי, נמצאת בחוף הצפוני, אמנם בשטח צבאי סגור, אבל יש תוכניות לפתוח את חלקו, וכמובן שחייבים להמשיך להגן על סרטני החולן, האוכלוסייה האחרונה שיש בארץ, והשוניות המזופוטיות, אולי הן קצת יותר רחוקות מהעין ומהגישה של הציבור, אבל הן ערכיות מאוד, והן גם כן נתונות ללא מעט לחצים אנתרופוגנים. אז אם אני מדבר על החזון להגנה על מפרץ אילת, כמובן שחשוב מאוד להגביר את השימור המקומי והאזורי, ולהגיע להבנות של פיתוח בר קיימא עם המגזרים השונים שמשתמשים במשאבי הים, ויש לא מעט מאמרים שחלקם מפורסמים בכתבי עת מובילים כמו סיינס, שמדברים על החשיבות של שימור מקומי. שימור מקומי הוא מאוד מאוד חשוב על מנת להגביר את החוסן, את הרזיליאנס של המערכות האקולוגיות, ולאפשר להם להתמודד עם אותם לחצים שקורים לפני סקלות בינלאומיות כמו התחממות מהים. והרעיון הוא באמת לחשוב ברמה הגלובלית, אבל לפעול ברמה המקומית, כי שם אנחנו הכי יעילים. ודבר שני, אם מדברים על הרמה האזורית, אז המאמר הזה בעצם מדבר על ההזדמנות שצריך לנצל אותה ממש עכשיו בשביל שיתופי פעולה אזוריים על מנת ליצור שימור אזורי במפרץ אילת. אבל אני בהחלט מברך על הצהרת המדיניות המאוד מאוד ברורה ולא מתפשרת של משרד להגנת הסביבה, אפס תוספת סיכון במפרץ אילת. אתם כבר רואים שהיום מפרץ אילת נתון להרבה מאוד גורמי איום ואין להוסיף סיכון למפרץ אילת, וזה באמת דבר שחשוב. אמנם זה נאמר בהקשר של זיהום ים בנפט, אבל חשוב גם לממש את זה לגבי איומים אחרים. דבר נוסף בחזון זה קידום אזורים שהגנו על בתי גידול ערכיים ומינים חשובים ונדירים, לרבות שמורות טבע חופיות וימיות, ואם היום ההגנה שלנו היא רק על 5% מהשטח הימי, שהכל מרוכז בחלק הדרומי כאן על גבול סיני, אז הרעיון הוא לקדם שמורות נוספות, אם זה חוף הסרטנים כאן, מרבדי עשב הים, חוף קצה שנפתח לציבור אבל עדיין לא זוכה להגנה, השוניות המזופוטיות, וכן גם אזורי חיפוש כמו הקניונים העמוקים, שבהחלט אנחנו עשויים לגלות שם מגוון ביולוגי מאוד מאוד גבוה, וחשוב להגן גם על האזורים האלה שאנחנו פחות מכירים אותם, כך שנוכל להגיע באמת לרעיון או חזון ה-30-30 שתואר קודם לכן. ובאמת החזון הזה הוא לא רק מספרים עגולים ויפים, הוא באמת מבוסס על הרבה מאוד עבודה מדעית שמראה למה צריך לשמור על 30% מהשטח הימי, בשביל ששמירת הטבע תהיה אפקטיבית וההידרדרות שאנחנו רואים ברוב המערכות האקולוגיות תפסיק. ואני באמת מודיע על כך שישראל תומכת באותה יוזמה. אז תודה.